אני מבקש להודות לרב לאו על כרגיל הדברים המטובלים היטב עם סיפור ועם לקח וזווית חשובה בהבנת מותו של אלי. אנחנו נמשיך עכשיו, נמצא איתנו פרופסור הלל צורי, נמנה על סגל המורים הבכירים של בית ספר למוזיקה כאן באוניברסיטת תל אביב על שם בוכמן מטה, והוא יבצע כעת בצ'לו קטע קדיש מאת יואכין שטוצ'בסקי. הלל, בבקשה. רק שנייה, תגמרו.